ערב טוב, כאן איתן מרום, תחילת שבוע, יום שני, 29 ליוני. אנחנו בסוף חודש, בסוף רבעון, ולמרות זאת, המרקט פותח פה בגאפ למטה. כנראה כל מה שקשור בסוף חודש, סוף רבעון ולהראות ביצועים תופס את הבקסיט, ופחות משמעותי כמו מה שקורה ביוון. אנחנו בסאגה הזאת כבר תקופה ארוכה, ולפי דעתי, כמו שציינתי בעבר, זה מה שגרם למדדים להיות בחודשים האחרונים באיזה רנג' כזה גדול, וכל יום בעצם מתנהג אחרת. אבל שברגע שאנחנו מגיעים לנקודת הכמעט אין חזור, שיוון צריכה לשלם את החובות ואין לה איך לשלם, ולא מגיעים לשום החלטה, נוצרה קצת פאניקה שהתחילה עוד באירופה, ביחד עם הדחיפה של סין להאיץ את הכלכלה שלה, מה שמראה קצת על צעדים של פאניקה, וזה גרם לגאפ הזה, לפער הזה להיפתח ב-SPY, ב-S&P 500, זה תעודת הסל שמחקה את ה-S&P 500. כרגע אנחנו עדיין באמצע יום מסחר, המרקט עדיין דוחף פה למטה. אמנם יש פה רמת תמיכה, אבל לפי דעתי אנחנו עדיין לא בסוף הירידות. יכול להיות שנקבל איזה באונס, איזה קפיצה, איזה תיקון, ריפלקס, אבל המשך ירידות. לא הייתי ממהר להיכנס לפוזיציית לונג, אפילו לא לבנות חלק מהפוזיציה, במיוחד שאנחנו רואים יום כזה חזק למטה. פשוט לחכות ולראות איך המרקט מתנהג. בואו נעבור רגע למניית QQQ, שזה בעצם הנסדק 100. קצת יותר חזק, אבל עדיין גאפ למטה, ירידה, מראה על, יושב על רמת תמיכה. לא נראה שאנחנו סיימנו את המחזור ירידות הזה. אז גם לעקוב ולראות. הפוקוס פה יותר על מניות ספציפיות שכן מראות על חוזק. שם אנחנו נמצא את האקשן, אבל כרגע אני יותר מתרכז באוברול מרקט, מה שקורה, וזה לא נראה טוב. שורטים כרגע עובדים, אני מדבר על המדדים עצמם. לצערי אני לקחתי שורט, ולמרות שלקחתי שורט, הוולטיליטי הגבוה, התנודתיות הגבוהה, לקחה לי את הסטופ לוס, ואז המרקט ממשיך לרדת למטה. דברים כאלה קורים, אין מה לעשות. אבל ההזדמנות שכן אני רואה בעצם לכניסה זה ב-TLT. TLT זה בעצם תעודת סל שמייצגת את האגרות חוב אמריקאיות עם מח"מ ממוצע של 20, משך חיים ממוצע של 20, אפשר לראות פה iShare 20. אחרי שקיבלנו תחתית כפולה והגאפ הזה למעלה, לפי דעתי זאת הזדמנות לשורט. פה למשל הייתי נכנס בחלק מהפוזיציה או בפוזיציה קטנה בשורט בתעודת סל הזאת, וככל שאנחנו מתקדמים, בוא נגיד בהמשך השבוע, יכול להיות שהייתי מוסיף לפוזיציה הזאת. אבל לפי דעתי אנחנו לא ראינו את הסוף של הירידות, זאת אומרת ריביות עולות בכל מה שקשור באגרות החוב, וכמו שאתם יודעים זה inverse correlation, יחס הפוך, ככל שהמחיר עולה זה אומר שהריביות יורדות, מחיר יורד, ריביות עולות. אז לפי דעתי הריביות ימשיכו לעלות. פה אנחנו מקבלים בעצם הזדמנות להיכנס לשורט, אולי בחצי פוזיציה, ואם אנחנו ממשיכים לתקן למטה, להוסיף את הפוזיציה השנייה. אם עולים למעלה, עדיין אפשר להמשיך, אני הייתי חושב על להוסיף לפוזיציה לשורט. זאת פשוט הזדמנות. מה שאנחנו רואים פה את העלייה זה סוג של סף אבן, סוג של כסף יוצא ממניות ומחפש מקום בטוח. אגרות חוב אמריקאיות לאורך השנים הם תמיד דבר בטוח, אבל זה סוג של ריפלקס. לפי דעתי הכיוון הוא עדיין למטה, אנחנו רואים את הטרנד למטה, וקיבלנו פה מין הזדמנות כניסה. כמובן לכל פוזיציה צריך להיות פה את הסטופ, אבל זה לא פוזיציה שנכנסים אליה במכה, אלא בחלקים, ופה הייתי שם בין שליש לחצי פוזיציה בשורט על ה-TLT. זה הכל לתחילת שבוע, תחילת שבוע מאוד, שווקים מאוד מאתגרים, במיוחד עם הגאפ למטה, ומי שהחזיק פוזיציות אוברנייט, אם זה בלונג, אז בטוח הוא חוטף קצת, אם זה עניין של סטופ לוסים, או מניות שהולכות נגד הכיוון שלו, אבל אין מה לעשות, זה חלק מהמרקט, וצריך להתמודד עם הדברים האלו. רובם ציפו, כמו שאתם יודעים, שבעצם יהיה רזולושן, יהיה פתרון לטרגדיה היוונית, אבל
הם הפתיעו קצת את השוק בזה שהם עדיין לא הצליחו להגיע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, השוק כרגע מראה סימנים שלא, ושיכול להיות יוון תצא מהגוש האירו, אבל זה יותר עניין פונדמנטלי. אנחנו צריכים לעקוב אחרי הגרפים, אחרי התנהגות השווקים, אחרי הפרייס אקשן, ולפי זה להחליט. אז זה עד עכשיו איך שאנחנו מתחילים את השבוע. שיהיה לנו בהצלחה, כאן איתן מרום, ונשתמע.